איך אפשר לשכלל מיומנות של רקדן. זה לא רק לדעת את הגוף שלו, זה לדעת מיהו הבן אדם שעומד מולך. לכן צריך נורא לדעת איך אתה פונה אל רקדן, איך אתה מלמד אותו תנועה. כי זה קשה להבין תנועה, לעולם ומלואו. הרצון שלי הוא ליישם משהו בשיעורים שיהיה לו שפה פשוטה מאוד, שיהיה לו קצב של התחלה, אמצע, סוף, שיהיה לו איזו הבנה עמוקה של התנועה, איך אתה מסביר גם לרקדן, לא רק התלמיד, מה באמת התנועה שמגיעה לשלמותה. הרי אין שלמות, אז איך מנסים להגיע אליה? זה מרתק. זאת ההוראה.